נורית, מה נעשה? מה, אין כסף בבית, אין. כסף ללחם אין לנו. מכירת הקוקאין פעם, כמה סטוקים היינו מוכרים היום. תראי את זה, כלב לא קונה מאיתנו. רגע אחד, יואב הוא מלך השכבה. כמובן, יואב. עכשיו, אם אני אגרום לו להיות מדוכא, אז כולם יהיו מדוכאים. והם כולם יהיו מדוכאים, כולם ירצו את הקוקאין. שור המטורף. אנחנו נמכור קוקאין בבית ספר של יואבי. What the fuck? בן שלי! אתה חייב לשתות שוקו, אתה חייב! חייב, בן שלי! וואי, איך אני גורם להם את המטומטם הזה לשתות את השוקו שלי? יש לי רעיון. יואבי! בוא, יש לי עסקה. תקשיב, כל שוקו במקום שאתה שותה, אני אביא לך שקל. שימשו לי היי, כפרה, איזה סמים. לא רוצה סמים, חופי ממני, לא רוצה סמים. אני בת 14. בואי שנייה, עוד סמים. למה אף אחד לא רוצה לקנות את הסמים שלי? למה הוא לא מבין אותי? זה כל מה שרציתי. יואב, תבין, רציתי למכור את הקוקאין, אבל אין חברים, כי אתה אחד המוזרים. תיזהר במילים לפני שאני למשטרה על שין תגיד לי רק אני מצטער, למה זה קרה? אני לא ואיך עכשיו? חברים יותר, אם רק תבין שאני מצטער, אבל קשה לי. אמא, ספרני שלא קיבלנו את הקשר שרצינו. תגיד לי רק אני מצטער, למה זה קרה? אני לא אוותר, ואיך עכשיו? נהיה חברים יותר, אם רק תבין שאני מצטער. אבא, לא ידעת שאין לי חברים? יואבי, אני באמת לא ידעתי שלמודי חברתית, אני כל כך מצטער. אתה לא ידעת שאני רציתי לקפוץ מהצוק בטיול? אני לא ידעתי, אתה לא סיפרת לי. יואבי, זה קרה? כן. אבוי, נכשלתי בתור אבא. חזיר? לפחות יואבי, אתה לא רצית לשבור את החזיר. כן, החזיר. אני מרגיש שמשהו משפיע עליי. אתה יודע, בסחזון. אני כל הזמן מרגיש דברים לאחרונה. אני לא יודע מה עובר על אבא שלי לאחרונה. אבל אני יודע שהוא רוצה לפגוע בנו. אני לא יכולה לתת לזה לקרות. אני חייב לשחרר אותנו. אני חייב לשחרר אותך. עכשיו. חזירים מתים על שדות, במיוחד שדות עם קוצים. יהיה לך טוב כאן. אבא שלי